פנים אמיתיות. אמי לוי, בתחקיר שיגרום לרעידת אדמה. יש לי שני ילדים, הם טוענים שאני אימא שלא יודעת לתפקד, ולוקחים ילד אחד. אני אלפי ילדים בישראל, נקראים מהוריהם. זה קשר אדם, והם לא מבינים את זה. רק בגלל אינטרסים כלכליים. הסכומים ענקים, כן, במאות מיליונים, והכל אגב ילדים, כל ראש. זה כסף טוב. פנים אמיתיות, זעקת ילדי הרווחה. תוכנית סיום העונה, מחר אחרי החדשות, בערוץ 10. The artist. Although he possesses no formal education, sense of creativity, or even minor art skills, his work presented all over the fridge. Till now. Especially for you, Mum. IKEA created TrueFast and more storage solutions. IKEA. חברי קלאב 365, שימו לב, רק עד יום ראשון, במשביר לצרכן, אחד ועוד אחד מתנה, הזול שבהם, על הלבשה תחתונה שבמבצע לנשים, פמינה, בוניטה, דלטה ועוד, המשביר לצרכן. כשאתה במינוס, יש לך שתי אופציות, לסגור אותו עם מימון ישיר, או לכתוב לדוד מאמריקה. שמחתי לשמוע שגילית נפט. כשאתה כותב לדוד מאמריקה, יש שתי אופציות, או שהוא כותב לך צ'ק של מיליון, או שהוא נוחת אצלך בסלון. ליאורי! וכשהדוד מאמריקה נוחת אצלך בסלון, אין לך אופציות. מסקנה, כשאתה במינוס, סגור אותו עם מימון ישיר. חייג 7x5, או ייכנס לאתר מימון ישיר, ותוכל לקבל עד 70 אלף שקלים לסגירת המינוס בריבית אטרקטיבית. מימון ישיר. קשה למצוא זמן לשמור על חוט האור בכל יום. ספרי וזלין החדש מעניק לחוט, נספג בשניות ומסייע בשיקום האור היבש. כוח שיקום האור של וזלין, נספג בשניות. אחר צהריים שאני ככה מרוטה ופה, אני חייבת משהו שירים לי וייתן לי איזה בוסט מטורף. מצאתי. תלמה מציגה, נשנושי ברנפלקס שקדים ודבש. ריבוי דגנים עם שיבולת שועל מלאה בתוספת שקדים גרוסים ודבש. אוהבי! גלי את ההבדל כבר מהמקלחת הראשונה. תחליף הרחצה החדש של דב בנוסחה פורצת דרך. לאור רך ונעים יותר מהמקלחת הראשונה. מיגרנה! אקסדרין. אקסדרין. להקלת המיגרנה. כי מיגרנה היא לא רק כאב ראש. עם כאבי הגב שהיו לבעלי קודם, הוא לא היה יכול לזוז. וולטרן, מוכח מדעית. היחיד עם אפקט המוג'ל בעל שלוש הפעולות. משקח את מקור הכאב, מפחית את הדלקת ומזרז את תהליך ההחלמה הטבעי של הגוף. וולטרן המוג'ל. להנות מהתנועה. Get ready. חדש מלוריאל. מסקרה סופרסטאר. לריסים דרמטיים מתמיד. 1. בסיס. לריסים סופר רבים. 2. סיבים שחורים. לריסים סופר ארוכים. סופרסטאר. למראה עוצר נשימה. ועכשיו, מסקרה סופרסטאר וסופר ליינר ב-89 שקלים בלבד. לוריאל מייקאפ דיזיינר פריז. Are you ready? ג'תרו טל, להקת הפרוגרסיב רוק האגדית מגיעה לישראל עם כל היטי הענק. פברואר 2016. מהרו לקנות כרטיסים. בכרטיסים במחיר מיוחד ייכנסו לננה 10. מה, נרדמת? לא. אתה? לא, מה פתאום? אתם יודעים שיש לזה עוד 53 תנוחות. רוצים לנסות? גם קורסאות לייזי בוי מחכות לכם במתחם העיצוב הגדול בישראל. דן דיזיין סנטר, לכי 2, בני ברק. גלי את ההבדל כבר מהמקלחת הראשונה. תחליף הרחצה החדש של דב בנוסחה פורצת דרך. לאור רך ונעים יותר מהמקלחת הראשונה. Daddy's here. בזול 3,008 במבצע אקסטרים. אופני KTM אולטרפן מתנה ל-30 הרוכשים הראשונים. 3,008 קרוסאובר מ-136,900 שקלים. It's a new generation. בזול.
אני הבן אדם שעושה כאן החלטות. עושות חשבון בערוץ 10. את נראית כמו דוב נבון. יש לזה טעם מוזר. זה החגיגת. תשתי, תשתי. הכל עבור עם טל פרידמן, שני אחרי החדשות בערוץ 10. ערב טוב ושבוע טוב לכם בבית, ערב טוב מאוד לחברי הוועדה מפקחת על ההגרלות שנמצאים כאן איתנו באולפן. הערב יש לנו 7 מיליון שקלים פרס ראשון, עד 14 מיליון שקלים בדאבל אוטו, תחשבו על זה חזק, אנחנו תכף נגיע לזה. קודם נתחיל כרגיל עם חימום, עם הגרלת האקסטרה שמאפשרת לכם לזכות בסכום של 60,000 שקלים. הנה כדורים יוצאים לדרך, 60,000 שקלים והגרלת האקסטרה. יש לנו את זה, אם כן, אלו המספרים אשר עולים הערב בהגרלת האקסטרה. 1, 1, 5, 4, 3, ו-1. ברכות לזוכים בהגרלת האקסטרה, ומיד אנחנו עוברים להגרלת הלוטו. ועכשיו, הגרלת הלוטו. הגרלת הלוטו, לפני שנצא לדרך, נברך את הזוכה שזכה לפני 10 ימים ב-18 מיליון שקלים, והערב, ולא הערב, השבוע, הגיע לקחת את הפרס. הוא עשה את זה עם טופס רגיל, בלוטומט, 18 מיליון שקלים. וואלה, הערב, שוב, אנחנו עם 7 מיליון שקלים פרס ראשון, עד 14 מיליון שקלים בדאבל אוטו, וכל מה שצריך לעשות זה בדיוק מה שהוא עשה. לנחש 6 מספרים ועוד מספר חזק, אז בואו איתי, 6 כדורים, 6 מספרים, והנה זה קורה, כדורים יוצאים לדרך, מיד יגיע כדור ראשון ויפתח לנו את ההגרלה, 7 מיליון שקלים פרס ראשון, עד 14 מיליון שקלים בדאבל אוטו, כדור ראשון פותח לנו את ההגרלה, ומספרו הערב 2, 2, זה מספר הכדור הראשון. אנחנו מתקדמים, מיד יגיע הכדור השני, ומספרו הערב 34, 34 מספר הכדור השני, 2 כדורים, 2 מספרים, כדור שלישי, מספרו 5, 5 מספר הכדור השלישי, 3 כדורים כבר יש לנו, אנחנו מתקדמים, כדור רביעי הערב מספרו 37, 37 מספר הכדור הרביעי, כדור חמישי מספרו 21, 21 מספר הכדור החמישי, ומיד יגיע לנו גם הכדור השישי, ומספרו 29, 29 מספר הכדור השישי, 6 כדורים, 6 מספרים. אנחנו עוברים עכשיו למספר החזק, המספר שמשדרי כל זכייה. הנה כדורים יוצאים לדרך, 6 מספרים כבר יש לנו. מיד נדע מה המספר החזק. אני מזכיר, 7 מיליון שקלים פס ראשון, עד 14 מיליון שקלים בדאבל אוטו, והמספר החזק לערב 3, 3 זה המספר החזק, ואלו המספרים אשר עולים הערב בהגרלת הלוטו. 2, 34, 5, 37, 21, 29, והמספר החזק 3. אני חוזר שוב על המספרים, 2, 34, 5, 37, 21, 29, והמספר החזק 3. ברכות לזוכים בהגרלת הלוטו, אנחנו ניפגש בהגרלת הלוטו הקרובה, יום שלישי, שעה 10:55. עד אז שלכולנו שבוע טוב, שקט, רגוע וסעו בזהירות. לילה טוב. התוכנית משודרת בחסות אשדר, המקימה את מונוסון בבקעת אונו ופרויקטים נוספים ברחבי הארץ. אשדר, מקבוצת אשטרום. ביטוח רכב בקטנה. וובי, משווים וקונים ביטוח. סשה ברון כהן, גרימסבי, בקולנוע. Who's this idiot?